אחד מהדברים שאנחנו נלמד, שאנחנו הרבה פעמים אפילו מתגאים בבעיות שלנו. יש לנו גאווה, אתה יודע מה אני עברתי? אתה יודע איזה התעללות אני עברתי? אתה יודע מה עשו לי? כאילו, זה גאווה. מצד מה? תראה איך הצלחתי לשרוד את זה. תראה איך הצלחתי להעביר את כל החיים, ואני עדיין נורמלי, כן? אבל אני מתגאה בצרות ובסיפור החיים שלי שאני עברתי, וזה הסיבה שאני לא מצליח להיפטר מזה, זה בגלל הגאווה שיש לי בזה, או בגלל, תראה איך הצלחתי לשרוד, ותראה, רק אני, יש לי כזה, אין עוד הרבה אנשים בזה שעברו מה שאני עברתי, כן? זה הזהות שלי, מי אני? אני זה שעברתי את זה, אז בעצם אני כל הזמן חי את הדבר הזה, וככל שאני יותר מתגאה בזה, אז נשאר יחד איתי. מה שאנחנו נלמד לעשות זה להרגיש את הגאווה שאני מרגיש מזה, שאני עברתי את ההתעללות הזאת שאני עברתי, או אני עברתי את הפציעה הזאת שאני עברתי, ואני ללמוד להרגיש את הגאווה הזאת, להציף אותה ולשחרר אותה.